מי שנראה טבלה מעניינת, אמנם ישנה, אבל מה נעשה שהתופעה היא תופעה של שנים. אם כן, סקר שנעשה באחרונה, החרדים הכי שנויים והכי פחות שונים. מסקר חדש של מנוגב עבור פנימה עולה כי החרדים הם הציבור השנוא ביותר, אך הם לא שונאים הורים, כמו כן קרבה מהציבור. שונא מצביעי שמאל, וכולם מרגישים שהסט העתי מחריף. נו, לצערנו, המקור הוא פשוט שנאת התורה, חוסר אמונה והכרה באחדות של עם ישראל, והמשותף של עם ישראל, התורה. בלי זה מחלוקת, שנאה נורא, כמו שראינו בימים אלה, אותם חוזרים באומן. בכל זאת נראה פה טבלה שעשינו לפני זמן, אבל היא מאוד אקטואלית ונכונה לימים אלה, טבלה של קודים בתורה. כן, הקודים בתורה זה הבלופרינט של הבריאה כידוע. אם כן נראה טבלה מאוד ישנה, אבל הנושא לצערנו אקטואלי, שנאת החרדים בקודים בתורה, שהבלופרינט של הבריאה. אם כן, נשמע את אותו יוטיוב שעשינו, וללא ספק, הרבה אמת בדברים, וגם מאוד משמעותי, תראו, מבחינת ההופעה של הדברים, מינימליים, כל התנאים הנכונים לטבלת קודים בתורה. בטבלה הזו, התורים במרכז את המילה החרדים וסינת והשנה תשע"ב. זו הפגישה מהטובות ביותר בתורה של המילים האלה, סינת החרדים כמובן, ושהשנה הזאת בולטת בעניין. כפי שאמרנו, זו שנה מיוחדת, יש בה, כפי שהסברנו כבר, התופעה של בירור, שפירושה שאנחנו רואים תופעה שמביאה לבירור בין הטוב והרע, בין הקודש והחול. זו בעצם תופעה שהרבה הרבה מוזכרת בקבלה, שזה הקדמה לביאת המשיח, שאז יראו מי הם יראי אשר מתים, מי הם לא, וכמובן את ההפך מזה. ככה שכל מה שקרה היום, השנאה הזאת שהולכת מתגברת בצורה קיצונית ויותר, מלמדת על כך שיש פה ממש כוחות שפועלים בהשפעת הערב רב, שאתם רואים פה את הערב רב, מופיע פה הערב רב, ממש חוצה את כל זהו, ואתם רואים פה את שנאת החרדים, השנה הזאת כפי שאמרנו, והמעניין ביותר, שדווקא בפסוקים האלה, כפי שראינו גם ביוטיובים אחרים, שתופעה מאוד מעניינת בעניין הוא, שרואים שמקום שדווקא ראוי לגאולה, לשקט ושלום, הנה, והניח לכם השם מכל אויביכם משבתם, בטח ממש הבטחה נפלאה, לא יותר צרות מהאויבים, ומשיח זה הפגישה הכי טובה בין ישיבת פתח, בטח למשיח, כן, כמובן ש משיח הוא שיביא את המצב הזה. אבל מעניין שבאותה טבלה שרואים שיש אנשים שמאמרים ייתם עם השם, שרואים שנאה איומה כפי שהיה היום, הרביצו לו ילדים קטנים מסכנים, כן, בגלל שהם נראו חרדים, סולסולי פאות, ילדות בית יעקב, ממש מופיע פה הקצנה נוראה ושחיתות, שצרינו נוער ישראלי רואים מה שקורה בדיסקוטקים, אז זהו, כיצד הם מסוכנים, אז רואים את זה גם לגבי העניין הזה, מסוגלים לא עלינו גם לרצוח, משורים את הרציחות בקברטים, בזהו, בגלל עניינים כאלה. אם כן, יש לנו פה את התופעה המעניינת ביותר של המצב הנורא של שנאת החרדים של השנה הזאת, שהיא שנה מסוגלת גם לגולה, ואפילו הפסוק המעניין פה אומר, מספר על מקרה שיש מישהו בסינה יעדפנו או השליך עליו, או מצב ש
התורה אומרת על העונש של מי שבשנאה עודף מישהו, פוגע במישהו, וכמובן שהעונש כתוב, התורה מתייחסת לזה בנדיב, ובמקום הזה מובא שנאת החרדים, שבא זה לביטוי במעשים נוראים היום, גידופים, מכות לחרדים, חרדיות, זה ממש תופעה אנטישמית יהודית לצערנו. אבל כפי שאמרנו, תופעה שמלמד שאנחנו מאוד קרובים לביאת המשיח, כפי שכתוב בספרים שזה המצב בשני בית המשיח, והמעניין ביותר לכן שאנחנו רואים פה את המילה תשובה מופיעה, אתם רואים פה איתו ממש את המילה תשובה מופיעה כאן, והמשיח פה, כפי שאומר הרמב״ם, אין ישראלים נגלים אלא בתשובה. כן, באמת ראוי לעיין ולהתבונן בדברים האלה, לראות מה זו תורה, כיצד כל מה שהתורה אומרת הכל מתקיים, שקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, והיא בבחינת תוכנה של מחשב, ככה שכל מה שקורה אנחנו רואים היום ממש בצורה ברורה ביותר בתורה. ואם כן, כל יוטיוב שאנחנו עושים באמת על הנושא מוסיף ומלמד על כמה שהדברים האלה מתאימים ונכונים, כי הנה המציאות מלמד לנו את הדברים האלה. אם כן, נקווה שבאמת התוצאה תהיה שיעשו תשובה, ועשיית תשובה, כפי שאמרנו, היא התנאי ההכרחי לביאת המשיח. אם כן, יש לנו פה תשובה, יש לנו את המשיח, ונקווה שבאמת זה מה שיהיה, ואז נראה באמת את הגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן. אוי אוי אוי.